אני אושר, רכז חינוך חברתי בתיכון קריית שרת. מאוד מאוד קשה עם מי שאני, עם התחושות שלי, עם איך שאני תופס את עצמי, עם איך שאני תופס את המדינה, בכלל לחשוב להביא פורום כזה לתלמידים שלי. אני לא חושב שאחד מאיתנו בכלל בבית ספר אי פעם בכלל הכיר פלסטיני או דיבר עם אחד. נגיד, אני בכלל הופתעתי שהוא ידע לדבר עברית. אני לקחת את כל הכעס הזה, לקחת את כל התסכול שיש, את כל הכאב שיש לי גם, ושמת אותו במקום אחד. שמת אותו בתוך הפורום המשפחות השכולות הפלסטין ישראלי. תראה, אנחנו מופיעים בפני התלמידים. ישראלי ופלסטיני. הוא איבד את האח שלו, אני איבדתי את הבנים שלי. כשהם רואים את זה, זה נותן להם תמונה אחרת על מה באמת המערכת היחסים צריכה להיות ויכולה להיות בין בני אדם. אפילו אנשים שלא רוצים לדבר בדרך כלל בכיתה, הם היו כל כך מסוקרנים, שהם פשוט היו חייבים להשתתף. זה פשוט היה לדעתי הרצאה אולי הכי מרתקת שהייתה לנו. חד משמעית, אין פה, אין פה ספק בכלל. זה היה מאוד מעורב. היה לי חשוב שפעם אחת יישב אולם פלסטיני, יוכלו לשאול אותו שאלות, והוא יוכל להגיב, והוא יוכל לשאול אותם שאלות בחזרה. וגם אם זה יעצבן אותם, וגם אם ירגישו שזה לא נכון, שזה לא מתאים עבורם, עדיין ייווצר כאן איזשהו שיח, והם יוכלו רגע גם לגבש לעצמם את הדעה שלהם. בשנים האחרונות אנחנו שומעים הרבה על בתי ספר, על מורים, על הורים, שכל כך מתנגדים למפגשים האלה, ואני שואלת את עצמי, למה בדיוק הם מתנגדים? שהתלמידים יכירו במורכבות של המקום שאנחנו חיים בו, המקום הזה מורכב מאוד. זה לא שחור ולבן, זה לא טוב או רע. ומה שהפורום מביא, הוא מביא את המורכבות. אם אתה רוצה לייצר סובלנות, אתה צריך לעשות סובלנות. ואם אתה רוצה לפתוח את התלמידים למגוון דעות, אתה לא צריך להגיד להם, הנה, יש לנו את עקרון הסובלנות והוא לבגרות. לא. אתה צריך להראות להם שאתה, בתור איש חינוך, שמאמינים בו, שהם סומכים עליו, שיש גם דעות אחרות ואתה פתוח להקשיב להם. אני שילמתי את המחיר הכי כבד בעולם, ועדיין אני מאמין בשלום. וזה אני מספר לילדים שלי, וזה אני צריך גם לספר לכל הילדים היהודים הישראלים.